בוקר, בבוקר, אחרי ארוחת בוקר עם קפוצ'ינו, אחרי זה, מה בוער? יוצאים בבוקר לצבעותיו, מסתדרים פתאום, שבטים, יוצאים ביד רמה, והולכים להם לדרכם. לאן הולכים? למדבר. ארץ צייה, נחס שרב מעקרב. איזה מין יציאה זו? מיליונים הולכים עם ילדים קטנים למדבר. אין שכחה, אין מקולת, אין קיוסק. לאן הולכים? כמה כסף תיקח? כמה אוכל תיקח? מה תעשה עם זה? אבל עם ישראל שומעים למנהיג שלהם, משה רבנו, ויוצאים אחריו. לצערנו הרב לא כולם יצאו. האמת לא כולם יצאו. 80% לא רצו לצאת ממצרים. ומתו במכת חושך עם המצרים. בחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, רק 20% יצאו. השאר לא רצו. אנחנו עוד מעט נצטרך לעמוד במבחן הזה גם כן. האם נסכים לצאת או לא נסכים לצאת? עוזבים את קנדה או לא? ובכן, יוצאים, מגיעים לים סוף. מגיעים לים סוף. ים מלפני, פרעו מאחור, מה עושים? הקדוש ברוך הוא קורא עליהם את הים, נבקע הים ל-12 גזרים, וכל שבט הולך במסלול אחר. מימינם ומשמאלם חומת מים, והם עוברים. עוברים, כשהאחרון מישראל עולה, נכנסים המצרים, והים שוטף את כולם, מידה כנגד מידה, על הגזרה של כל הבן, הילוד, היאורה, תשליחוהו, החזיר הקדוש ברוך הוא לפרעו ולכל חילו, על אותה גזרה, מידה כנגד מידה, כיוון שהקדוש ברוך הוא כך מנהיג את עולמו. יש לו מקם. מקם, ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. ואי אפשר להימלט. אחרי שיוצא עם ישראל למדבר, צריך לאכול. מוריד להם את המן. לחם אבירים אכל איש. כל יום יורד מן. ולא סתם. בנס. כל אחד יכול לקחת רק עומר לגולגולת. אחד שרבה ואחד שמעית לא עזר. זה הספיק בדיוק. אחד שלקח יותר ורצה לשין למחרת, ירום תולעים. מטליע. וכל יום היו צריכים להאמין שמחר ירד עוד פעם. גם במזונות שלנו היום אנחנו חושבים שאם יש לנו בבנק אפשרות או יש לנו כסף, אנחנו חושבים שזה מה שבאמת מחזיק. לא, יכול לבוא עיכול, יכולה לבוא גזרה אחרת. צריך לדעת שכל יום מזונותיו של האדם קצובים לו. אבל הם חיו בהרגשה ניסית, חושית, ראו הכל בעיניים. מים, מאיפה יש מים במדבר? בעירה של מרים. איך אפשר לחיות בשמש? ילדים קטנים. מקיף אותם בשבעה ענני כבוד מזוג אוויר של אז. יותר טוב מהאר קונדישן כאן. ועוד ניסים מעלה להם את הסלב, ועוד ועוד ועוד. ואחר כך מעמד הר סיני, אז כשהוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, אלוקיך הפרטי שלך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ואתה יודע מאיפה יצאת. 210 שנה עבדות קשה ביותר. נתנו לנשים עבודת גברים ולגברים עבודת נשים. עינוי. מי שלא גמר ללבון לבנים, היו משקעים את בניו להשלמת המכסה היומית. גזרות נוראות. 210 שנה.